Wenn die schreckliche Milchung hat sich geendet, ist geblieben in Lager in Buchenwald-Camp ein kleiner Jüngel, was hat er begleibt, die Schauer. Mit ihm geriefen Lulek. Die ganze Welt ist gewesen, Nivel, wenn ich stäume, wie er so, als er ein Kind hat bewiesen, sich zu retten von den Nazis, ihr macht schon mal. Aber weißt du es, als in der Schemaim, ob ein gewiss, dass das Kind, der Lulek, hat aufwachs, Rave Ruscheli Yisroel, Moreno Rave Goyen, Abstrume, Loschlito. Aber einem Herren, wenn wir jetzt wasen, als Seret, Ressüse, Eidiot, das ist eine Sammlung von Seride Shoah, wo sie allein haben mitgemacht, bis meine Chorben. Ich bin Schabbos, hat man die ganze Stunde gelaufen. Ich bin bei Lennart, ich bin nicht so gut, ich bin nicht so gut, ich bin nicht so gut. Ich bin so arbeit, Zarkot, Schabru, Kolma, Schirau, Baderech. Amru, es ist Kulam, Kulam, Schiet, was du bei Chavir Echad. עשר דקות אני חושב, כולם צריכים לעזוב את הבית ואין רשות לקחת רק תרמיל גב. היו צריכים ללכת בצדי הכביש, כל אחד היה צריך ללכת על השרוול, דבר שמזהה אותו כיהודי, עם מגן דוד. הגענו לבית שלנו, מסתובב יהודי, בלי זקן, ואנחנו לא מכירים אותו. פתאום אמא מתחילה לבכות, זה אבא. הגרמנים הורידו לו את הזקן, עם פצעים על הפנים. כולנו התחלנו לבכות. הם חתכו לי את הפיות, חתכו לי ככה מסכים. בערך אחרי חצי שנה, אחרי שהגרמנים נכנסו, סגרו, ועשו גטו. חוץ מי צעסק, מנשים נשתולנו, נהינגל. מרוב שלא אכלנו, היינו במקום, תשמע, היינו כל כך... לא יכולנו ללכת, היינו כל כך... לפעמים הלכנו על ארבע. זה באמת... לא מובן. איך אנחנו החזקנו עד האסור להתעצף, אסור בכלל. והיה בחור נתן לנו את הדירה, שם עמדנו כל היום. איפה שהיה הגרח סיבן, שם היה המוקד של המחנה, של הידישקייט, של המניינים. מן דה מלחמה, בורם זה גדי בשמחו, עם אופקרומת. על ידי עמד יהודי אחד זקן, הוא הסתכל על הבחורים, על העיניים, על הבולטות, עיניים שלו זרקו דמעות. הוא אומר, איך הם יכולים? הם יכולים כאלה צעירים בגיל הזה, איך הם יכולים ככה להחזיק ממש, ללמוד מסף כזה, כל כך בשמחה. אבל זה לא יכול להיות רק מה שרבי מארץ ישראל, שולח להם את הכוח. אם הייתי יכול להתפלל עכשיו, כמו שאני התפללתי אז,
הייתי מושב. ב-42, תושים בייס, חיסלו הרבה גיטאות, התחיל המיון. כל יומיים היה טרנספורט, כל יום ארבע טרנספורט. ברכבות מסע, והעביר אותם לטרבלינקה ושם... אנחנו המישו אותנו על, על הרכבת ונוסעים, אנחנו לא יודעים לאן נוסעים, נוסעים. והצעקות של היהודים שהיו בפנים, היו עד לב השמיים, שמע ישראל. הוריד אותנו מהקרונו, עם מכות, עם צעקות. שוב התחיל מיון. בום, שטייט מתניינר. אחרי זה אס-אס, ואסטייה ואסטייה. מי ידלו את הגביז דרכת הזאת? תעד זוג דלינק הזאת. גילחו לנו את כל השורות בכל הגוף. אני לא הכרתי את אחי. הוא גם לא הכיר אותי. יום אחד הוציא אותנו לעשות מספרים על הידיים. היו צריכים מישהו. אז קראו מספר זה וזה, צריך להתייצב במקום זה וזה. לא היו שם. שם היום המורכבים היינו יושנים על, על הפריצ'ית, נגשים. ברוק, הוא פשוט היה קאפ, הוא גם בו איזה קאפ. גד ברויט. ובכה נס מן הברוכה. ובכה נפלאופתי. די דבט נגן גנדרשטוק. וגד הצינטן. עדי קופה דעות כבן. כבן צווייד נשטוק. ואילה אבו, כאי זה הקאפ. עדי דבקד בכה ברוכה, ונס. באחת הימים, כשאמרו לי שאבא, שאבא איננו איתנסי, חשבתי איפה אני, איפה אפשר להגיד קדיש. אמרתי, אני אלך למקום שהפשיטו אותנו. אז פתאום עבר שם אחד שעבד שם, אני קורא לו, הוא היה יהודי. אני אומר לו, תעשה לי טובה, אני צריך להגיד קדיש. תן לי סידור. הוא אומר, אני לא יכול. אמרתי, אתה יודע מה? אני נותן לך את הלחם שלי. חזר עם סידור, נתתי לו את הלחם, וזה משאב סגודו. יום רביעי בערב בגבייזן, פייסך, ליל הסדר. לא, בבוכנוולד, היינו עוד בבוכנוולד. מולנו שכבו שני ילדים. אידולקה הנדלר, יאנק לפויזנר. כשנפטפתי בסידור, ראיתי שבסוף הסידור, יש אגודי של פייסך. אין זה מגיע לסדר, מגיע תפיל, אבל דעת את האגודי, דעת יש לי שתם. זה אין דעת, כאין אין זיק צעים, גלין זוג. אמרתי לזה מה ששכב על ידי, אתה יודע מה? בוא, ביחד נאמר את האגודי.
אז ניגשנו לחלון, ועמדנו את הגודו. באמת, אני זוכר שהשארנו הלל בסדר, בחינו הרבה בסדר, יותר מיום שיפור. ברוך השם, ברוך השם, דרך שצעתם, אז חוגקנד, ובשטרנק בטאו וכויכת, so sehen die Tiere für mich. Ich habe gesehen, die Tiere für mich haben mich gehalten. Das hat gehalten die Jäden. Die Fiktion von der Welt. הפיתו את כולם, הכניסו אותם לתוך בתי מרחץ כאלה, והיו שם ברזים למעלה, וחשבו שנכנסים להתרחץ, וסגרו את הדלתות, פתחו, ירד גז, ואחרי 10 דקות אף אחד לא נשאר בחיים. על אלה אני בואי חיה, אני בואי חיה, על אלה אני בואי חיה, אני בואי חיה, על אלה אני בואי חיה, אני בואי חיה, על אלה אני בואי חיה, אני בואי חיה. הגרמנים הבינו שהרוסים מצד אחד ואמריקאים מצד שני, אז לקחו אותנו ושלחו אותנו לבוכנוולד. היה קר, המזג אוויר היה איום ונורא. אני מסתכל ככה סביבי, אני רואה אדם צנום וממלמל משהו. ניגשתי אליו, ראיתי ש... העיניים, הרצי, אתה הכרת את רבי גודל? וכמעט שהתחלתי לבכות כי אני ראיתי אותו במצב, אמרתי, רבי, איך אפשר להתחזיק עכשיו? מה אומר הרבי? היה לו חוי וסלבובס בכיס, והוא אמר לי, הסביר לי, שהיה זמן שצריך לקדש שם שמיים. ואמר החסיד, כי אם להב לשמחה או איסוך, אז אני אמרתי, איך אפשר לשמוח? הוא אומר, הנה, השם נתן, השם לקח, עוד נשמח, הוא אומר. כאן, כן, הג'יפ, יצא מכאן, היי, נגדה. כאלה שוגע, זה דוידו. תשאו. הוא חשב, חזר גבד, עושה להזמין. אלה שהשתחררו, רק היו רבים, חיפשו משהו לחול. באמת, אני זוכר שלא יכולנו לדבר במשך כמה ימים. אז ראינו שיש חורבן זה. הקים את הרב שכטר, אמריקן רוב, את הכביזן נעים, לא לוק את הכביזן.
und gefragt, wie der Vater. Verbrennt. Hat er keine Hilfe, das ist wie der Mutter. Verbrennt. Und es sei da, gibt er geübt. Und er sagt, wir haben nicht gewusst. Wir haben alle geübt. Wir haben nicht gewusst. April 1945 haben wir sich befreit, als wir uns gesehen haben, bei den Amerikanern. Wenn man sie geriefen, kann Buchenwald noch in Befreiung, und der General der Amerikaner hat mich gehabt mit beiden Fies in einer Hand, und gewesen auf dem Jeep, alle Deutschen, die Jäckes und die alte Jäckes von Weimar, das ist gewesen der Söhne von der Nationalsozialistischen Partei. Hitler mit allen Söhnen, die sie dort gesehen haben, am Anfang, gegen ihn sind sie gegangen auf den Krieg, auf den Milchome. Zu was hat ihr geklärt am Milchome? Gegen unser Kind? Das hat gesagt der Amerikaner. In die alle Jäcke des so gesucht, ich denke, wir haben. Schade. Wir haben nicht gewusst. Schade. 50 Jahre später, 11. April 1995, ich bin der Hauptruf in Erz Israel. In Buchenwald bestellt man alle Survivors, Übergebliebene, zum Nationalen Theater von Weimar. Weimar ist die Stuhl von Kultur. Mich hat man gerufen, sie kommen in Reden in Nummern von den Übergebliebenen. Ich bin gekommen, Weimar habe gesagt, ich will gehen zu Fies. Von dem Herz von Weimar, dem Nationaltheater, Kabuchenwald. Und auf dem Seiger will ich sehen, wie viel dauert es. Brüder, 8 Minuten. Ich bin gegangen, nicht mehr wie 8 Minuten. Sie haben gar nicht gewusst. Ich habe sie damals gesucht, in Weimar. Herzlich, das ist das zweite Mal, wo ich gekommen bin. Das erste Mal bin ich hergekommen. In Januar 1945, ein Kind von 7,5 Jahren, in einem Sack auf der Pleite von meinem Bruder. Ich habe nicht gehabt, keine Nummer. Wir sind eine Nummer, nicht kein Mensch. Nummer 117030, das bin ich gewesen. Ohne Nummer, ohne Recht zu leben. 50 Jahre sind in der Dorf, Pinkt Hand, 11. April 1995. Ich komme her als Hauptruf von Medinat Israel. Und ich habe eine Nummer, ich habe eine Stelle, und ich habe das Recht zu leben. Und ich habe Kinder, und eigentlich alle in der Israel. Et ihr euch versuchen, euch besorgen, das ist ein Unterschied. Lass mich öffnen ein Blatt, lass mich vergessen. Bin ich speziell gekommen, nachher, ka Weimar, auch zu suchen. Wir haben nicht den Koech zu vergessen, und wir haben nicht die Autorität zu vermeucheln zu sein. Weil auf Meuchel zu sein, darf ich auch mal Regisse, eine Autorität. Wer hat mir gegeben, die Regisse, Meuchel zu sein? Mein Tate,
מה מאמה? מבין משלומה זו לכמוך לזה. וליך לי? Ich schimme im Neid, ich schreibe.